אז חברים, נראה לי שלא הייתי מספיק ברור ומספיק קצר כדי לא לעייף אתכם וכדי שתקלטו את המסר ותצאו ממני עם, עם הבנה שלמה מה ניסיתי להגיד. עכשיו הקשבתי לעצמי כל השני חלקים, היה לו עושה חלק השלישי. הפטריה נותנת לך דוגמית, היא מדגמנת לך איך אתה יכולת להיות ואיך אתה תהיה, אם תרצה. הייתם אומרים, בטח תמרו, תגידו, תשאלו, מה הזמן עכשיו, נאכל את הפטריה כל החיים? לא, בכלל לא. זה העניין. קודם כל, מה עשה הפטריה? היא משנית אותך, נגיד היית פה, היא מרימה אותך לכאן. אחר כך הפסקת להשתמש, אתה לא ירד עד לאיפה שהיית. ואתה לא נשאר גם באותה רמה אנרגטית, אתה יורד להערכתי, אני כבר חשבתי על זה, על איזו צורה גרפית, איך אפשר, סליחה, יש פה איזה תפר. אז חשבתי איך אפשר להנגיש את זה בצורה גרפית או משהו, שהיא מרימה אותנו מאפס עד למקום שלך טוב ביותר, כמה שהיא מסוגלת להפעיל אותך. היא מרימה אותך, כן? שמתם לב, כן? כי יש הרחבת דעת, יש תגבור כוחות פיזיות. כן, יש הרבה, הרבה דברים, כבר דיברנו על זה. אז היא אחר כך שאתה עוזב, כן, יש איזה ירידה, אתה מרגיש את נחת, אתה מרגיש שאתה מעביר נשימה. כי הפטריה עשה אותך כל כך אנרגטי, שאתה עושה דברים ללא מנוחה, ויש לך פתאום כוח גם לזה, אבל כשאתה עושה הפסקה, אז אתה מרגיש שאתה אוהב את עצמך גם בלי פטריה. אבל מה? כל מה שעשית תוך כדי קורס הזה של פטריה, עשית אתה, לא מישהו אחר. אתה זכר את זה, אתה היית בסיטואציות, אתה כבר... החברה מסביב מתחילה לקבל אותך, זה... לאנשים יש זיכרון מאוד קצר, הם רואים אותך יומיים, שלושה, מתנהג אחרת, יותר טוב, פחות עצבני, יותר הולך ל... פתוח למגע עם אנשים. והם מתחילים לקלוט אותך בן אדם אחר, ומתנהגים עליך אחרת, הם לא מצפים ממך כאלו דברים, מה שעשית קודם. היית נגיד לא נחמד, פתאום נהיית נחמד. אז חברה קולטת אותך איך שאתה, וזה נקרא אור ישר ואור חזר. אתה שלח משהו לעולם, ואחר כך מקבל את זה חזרה מהעולם. הד כזה. אז אחרי שהפסקת פטריה, אתה רק אל תגלה ש... לאף אחד, זה מזכיר את הסיפור. טוב, לא אספר את הסיפור שרב שלמה קרליבך על החוטב עצים שמצא יהלום בעץ. מכירים את הסיפור? אספר? אם תרצו. אז הפטריה היא נותנת לך דוגמית. נגיד לקחת חודש, חודשיים, חצי שנה, שנה, לא אכפת כמה. יכול להיות כל החיים, כל הגלגול הזה, זה דוגמית לגלגולים אחרים. דוגמה, דוגמית. דוגמית איך יכולת להיות אם היית אידיאלי, אם היית כזה כמו שאתה רצה להיות. כי הפטריה נותנת לך להיות כזה כמו שאתה רצית להיות. ואחר כך, כשאתה חזר למצבך ללא אכילת פטריה, כן, הפסקת, נגיד לקחת חודש, לקחת חודשיים, אחר כך הפסקת, חזר להיות בן אדם כמעט, לא כמעט, ירד קצת, לא פחות מחצי מהעלייה הזאת, אתה ירד. אבל נשאר להערכתי לשליש העליון. ושם בשליש העליון אתה מתנהג כבר אחרת, לא כמו שהתנהגת מקודם. יותר סבלני, יותר מיושב בדעתך. המהות חיים שלך משתנית, סביבה שלך השתנתה כבר, אתה עשית בירור. מסוים. יש כאלו שצריכים עדיין לעשות בירור, אני מתאר לעצמי שיש פה חבר'ה צעירים שמחפשים את דרכם בחיים. קיצור, עשית כבר במשך החודש או חודשיים או שלושה חודשים, כמה שאתה רוצה. עשית בירור מסוים, אמרת דייני בינתיים, אני רוצה
לאכלוס, איך להגיד, לאכלוס. אני רוצה לעשות פה אוכלוסייה בתוך העולם הזה החדש, לאכלוס אותו, כן, בעצמי. רוצה להתפשט פה בעולם, רוצה לתפוס פה אחיזה חזקה בתוך כל המקומות החדשים האלו שבראתי לעצמי. נגיד, התחלתי ללמוד פה, התחלתי ללמוד שם, פיניתי לעצמי מקום מההרגלים הלא טובים, פתאום נהיה לי מקום בחיים, זמן, כסף, אני יכול ללמוד משהו חדש, יכול, לא יודע, סתם לעשות מדיטציות, לא ללמוד משהו חדש, לעשות משהו שידע לעשות, ולא היה לי זמן בזמן אחר לעשות, לא יודע, לעשות ספורט, לקנות כלב, לטייל עם כלב, זה גם, אני משל חלם שאין לי אפשרות כזו. כלב זכרים. אז הפטריה היא מנטור הכי טוב, זהו, שורה תחתונה היא מנטור הכי טוב, כי היא מציעה מתוך תודעה שלך, מתוך הדעת שלך, היא מציעה אותך האמיתי, ונותנת לך דוגמה, סתכל, פה ככה יכולת להיות. אם לא היית מבזבז את עצמך לשטויות, יכולת להיות כזה, הבנת? ראית? יופי. עכשיו שים את התמונה בלוח החזון שלך, ואתה, השאיפה שלך להשתוות לאידיאל שלך. אבל האידיאל שלך, אתה כבר, זה לא מה שדמיינת בראש, זה לא מה שקראת בספרים, זה לא שמישהו סיפר לך שאתה יכול להיות כזה טוב, אתה כזה טוב באמת, למרות שאתה מתנהג אולי לא כשורה, ולא כמו שרצית להתנהג. אז הפטריה נותנת לך דוגמה הכי קרובה לגוף שלך, שזה אתה בעצמך. אתה פתאום איזה חודש מתנהג אחרת. אתה מתפטר מההתמכרויות, אתה מתפטר ממחלות, אתה מתפטר מדעות סרק, אתה פחות מושפע ממערכת החיסון שלך גם עולה בדוק. אתה מתפטר מהרבה פתוגנים בגוף. וגם בראש, נראה לי שזה קשור. וזהו, אתה נהיה בן אדם חדש. אתה מתקרב, אני לא אומר שזה המצב האידיאלי עדיין, אבל אתה מתקרב, אתה עושה צעדי ענק להתקרב למצב האידיאלי שלך. וזה מצא התבטאות בכל דבר שאתם עושים, בין שזה עסקים, בין שזה בריאות, ספורט, יחסים אישיים, בין בני זוג, בין משפחה וילדים וכו'. זהו, אז השורה התחתונה, הפטריה היא המנטור הכי טוב שעד עכשיו נמצא על עלי אדמות. היא עשה אותך, כביכול עשה לך תחיית המתים, נותנת לך להתערר, מראה לך את עצמך איך אתה יכולת להיות, ונותנת לך כלים גם, כי בשלב הזה של הרחבת דת אתה רוכש כלים. אתה פתאום מתחיל לקרוא ספרים אולי, אתה אולי הולך לאיזה סדנאות, כי אתה פתאום יש לך כוח לכל זה. עזוב, אתה יכול, אחר כך אתה יכול להפסיק אותה, להפסיק את הפטריה, כאילו להפסיק לקחת אותה, אבל אתה נשאר עם עצמך, עם אותו בן אדם. מבינים את הרעיון? יאללה, שיהיה בהצלחה.